שלום לעמוס שושן, שלום מנכ"ל לכם. ובעלים של חברת ATS Investments, שאתם בעצם מתמחים בכל הנושא של שטחי מסחר בארצות הברית. בוא תספר לי קצת על החברה וגם עליך. טוב, אני יליד רחובות. עזבתי ב-91 ללימודים בארצות הברית. סיימתי תואר שני ב-NYU בניו יורק, ועבדתי בכמה בנקים בארצות הברית, במימון מסחרי, גולדמן סאקס, לימן ברדרס וג'נרל אלקטריק. התמחות שלי במתן הלוואות מסחריות. לאחר מכן עברתי למיאמי, פלורידה, ומאז אנחנו משקיעים, יוזמים ובונים שטחי מסחר מסחרי. מה ההתמחות המרכזית של החברה? החברה מתמחה בנכסים מניבים, מסחריים, ממרכזים מסחריים, בתי משרדים ומדיקל סנטרס. מתמחים בעסקאות תשואה. יש בה גם יזמות מעט. אם בשטח המסחרי יש אפשרות לבנות או להגדיל את שטחי המסחר, אנחנו גם עושים את זה, משיפוץ. התהליך הוא קנייה, השבחה ומחיר. שבעצם את הכל אתם עושים, את כל השלבים. אמת. אנחנו מנהלים, אנחנו משבחים, אנחנו דואגים להכל, מההתחלה עד הסוף. יש לכם עכשיו, שמעתי, קניון חדש במיאמי שאתם משפצים אותו? נכון, זה במלבורן, פלורידה, 135,000 סקוואר פיט, כשיש בו כמה עוגנים. אנחנו לא מעוניינים לקנות עוגנים מרכזיים, משום שהמכפיל של ההון הוא לא בתוכנית העסקית שלנו. אנחנו יותר מתרכזים בעוגנים, סאב-עוגנים, מה שנקרא, כמו סייב-א-לוט או אירונס, גודוויל. אלה עוגנים שהקאפים שלהם עדיין בצורה נמוכה יחסית לשוק, ואפשר לעשות עסקאות תשואה. מה שאנחנו נותנים למשקיעים שלנו בדרך כלל זה preferred return, מה שנקרא, בסביבות בין 7-8%, כאשר המשקיע בסופו של דבר, בסוף השנה, רואה על בסיס קבוע בסביבות ה-11% תשואה. זה תשואה שאנחנו לא מכירים אותה במדינת ישראל. אמת, אנחנו יודעים לעשות את זה. לאחר מחירה והשבחה, ועשינו הרבה סיבובים כאלה בהיסטוריה, אנחנו פעילים מ-2003 כבדרך אגב, משקיע יכול להגיע לתשואה של בין ה-25% ל-32%. על פני כמה שנים? על בסיס שנתי. די. כן. מדהים. וזה בגלל ההשבחה שאנחנו יודעים לעשות אותה. אם זה לקנות במכפיל הון גבוה יחסית לשוק, שאותו אנחנו מאתרים, או על ידי איתור שכר דירה נמוך יחסית לשוק, ובגלל השיפוץ או ההשבחה אנחנו יכולים להגיע לשכר דירה יותר גבוה, ואנחנו יודעים למכור נכון. אנחנו משתמשים בקשרים אישיים שלנו עם ברוקרים, אנחנו יודעים לאתר טרנד בשוק שבגללו השטח יודע לעלות. בעצם זו המטרה שעכשיו אתה נמצא בארץ, גיוס הון? אמת, אנחנו כרגע בשלב של גיוס הון, לכן הגעתי לארץ. אנחנו מנסים לגייס, ואנחנו מצליחים, לגייס שותפים מקומיים, ובעתיד אנחנו נסתכל גם על מוסדיים, ואנחנו יוצרים תשואות כרגע שנראות אטרקטיביות מאוד לשוק. הקניון החדש במיאמי, מתי הוא עתיד להיפתח? בעזרת השם אנחנו נקרא את הסרט, מה שנקרא. כן, רציתי לשאול מתי גזירת הסרט. גזירת הסרט עם ראש העיר וראש המחוז וכל השותפים והמשקיעים שלנו יהיה בסביבות פברואר, תחילת פברואר. אנחנו, למי שזה מעניין אותו, אנחנו משתמשים במשרד מקומי, טל קנט, והוא עוזר לנו בהסבר למשקיעים, אם יש למישהו שאלות. בארצות הברית אנחנו משתמשים במשרד מאוד ידוע, אלן ג'יי מרקוס, שהוא עושה עסקאות כאלה, יש לו היסטוריה של 25 שנה, הרבה מאוד עובד בארצות הברית וגם בישראל עם משקיעים כמונו ויזמים כמונו. מה היעד הבא, מוסי? מוסדיים. אנחנו משתדלים להגיע לשם. אנחנו רוצים להגיע ל-10-20 מרכזים מסחריים, כרגע יש בחזקתנו 6. עשינו בהיסטוריה הרבה דברים, ואנחנו ידענו נטויה.
והשישה הקיימים, איפה הם פרוסים ברחבי ארצות הברית? אנחנו במיאמי בעיקרון, מלבורן, אורלנדו, ממפיס, טנסי, ואנחנו פתוחים לכל ארצות הברית. ואת כולם בעצם אתם מפעילים גם, אתם ממשיכים במיאמי. נכון, אנחנו גם עוסקים בהחזקה, אנחנו גם בודקים את הנכסים, יש לנו משרד עם 15 עובדים, אם זה רחוק מהתחום שליטה שלנו, אנחנו לוקחים חברה מקומית, אנחנו מאוד שקופים, משקיעים באים, עושים סיורים, מה שנקרא רוד שואו, רואים את הנכסים, מתרשמים, אנחנו עובדים איתם, אנחנו קוראים למשקיעים שלנו, חברים שלנו, והם יכולים להרים לטלפון מתי שהם רוצים, ולהגיע ולהשקיע. שקופים זה אצלנו שם המשחק, כמו שאתה רואה, אנחנו באולפן שקוף. זה מה שאנחנו רוצים להגיע. אז אנחנו בעד, וטוב, אני אאחל לך המון הצלחה. תודה. לעוד לפחות 10 מרכזים מסחריים עד הרעיון הבא, שנה הבאה, מקסימום. בעזרת השם, נהיה עם 50. ואמן. אמן. וזהו, נשמע מדהים. מי שרוצה אותנו, אנחנו נמצאים באתר, יכול לפנות אלינו, יש לנו גם מספרים מקומיים, באתר כתוב הכל. אתה למעשה חי בארצות הברית ואתה נמצא שם קרוב לה. אני חי בארצות הברית, אני נמצא על הקו כמעט כל חודשיים. מי שרוצה לפגוש אותנו יכול להתקשר איתנו יחד עם טל, ואנחנו ניצור קשר. אין שום בעיה. תודה רבה.